Thank you very much. And since so the next half hour I will speak. No. אז באמת היה ארוך, ותודה לקהל שנמצא כאן. קודם כל, תודה רבה לדוקטור מיכל חתואל רדוצ'יצקי על שארגנה את הכנס הזה. אני חושבת שהמורכבות ברורה. אני חושבת שהמסר לאום זה ש... תרשום. אז קודם כל, כשמגיעים נציגים מהאום שמגלים הבנה לישראל והתייחסות גם לצד הישראלי, בלי למעט מהבנה גם לצד השני, אז ישראל כן מקבלת אותה בברכה, אז אפשר גם כאלה. ואני חושבת שדיברו כל הזמן על המדינות שמרכיבות, והאום הוא כמו המדינות, אבל יש את העניין של הפקידות של האום, ושם יש גם הרבה עבודה שהאום יכול לעשות, החל מקצת להוריד את נפח הדוחות המיותרים, וכלה באמת בעבודה מול הגופי, העובדים, המנגנון של האום, אולי בניסיון לשקף או להבין קצת יותר, או לנסות להבין קצת יותר את העמדה הישראלית, ויכול להיות שאפשר לעשות דברים במישור הזה, אפילו ברמה של מפגשים, הרצאות, סדנאות, אם ככל שיש רצון. כשאין רצון אז אין הרבה מה לעשות, אבל אני חושבת שהאום יכול לעבוד על העניין הזה, ויש ניסיונות טובים, מעבר למלדנוב שהוזכר, אז למשל אחרי צוק איתן הייתה ועדת החקירה של מועצת הזכויות האדם של האום, כמובן סטייל גולדסטון מאוד חד צדדית, אבל הייתה גם ועדת חקירה של מזכ"ל האום על הפגיעה באתרים של האום, ושם היו אנשים מקצועיים עם הבנה גם באיך נראה שדה קרב, אנשים עם רקע צבאי, והדוח היה מאוזן, הוא היה ביקורתי, אבל הוא היה דוח הוגן שאפשר היה להתייחס אליו, וישראל התייחסה אליו. אז ישראל יודעת גם להתייחס אחרת לאום, כשהאום שולח את אנשי המקצוע, ובאמת מבטא איזושהי גישה הוגנת וראויה, ומאוזנת ושמתייחסת למציאות, גם אם היא ביקורתית. מבחינת ישראל, אני חושבת שהעניין הוא לא, כן, אנחנו מופלים לרעה, אין ספק, לא פרופורציונלי, אבל לא צריכים להיות רק צודקים, צריכים להיות גם חכמים, ולכן כמובן שצריך לעבוד איפה שכן אפשר, לא להזניח את הזירה הזאת, גם עם הפקידות הזאת לעשות את הקשרים, גם במישור הבילטרלי, וגם שוב עכשיו לממשלה, אם יש או אין, כולם נרוץ לראות בשעה 8, שצריך משרד חוץ בשביל זה, אז כדאי אולי לא לפרק אותו. תודה רבה לכל מי שהגיע.